שמענו אתמול בכיר במשטר הטרור האיראני אומר, איראן השיגה יותר מ-90% מהיעדים שלה בסוריה. טוב, זה לא נכון. אבל זה נכון שהם מנסים, וזה נכון שאנחנו בולמים אותם. לפני כחודש אמר גורם איראני אחר שהם רק מייעצים לסוריה. כלומר, העולם שומע הרבה מאוד שקרים מאיראן. יש לי מסר ברור למשטר האיראני שרוצה בהשמדת ישראל. ישראל תמשיך לפעול ככל שידרש כדי לבלום את ההתבססות הצבאית האיראנית בסוריה.